משרדי הפרסום, ולנהל אותם, ולנהל פה את כל האינטראקציות ואת כל הממשקים, והוא אמר ככה וזה, ובסוף צריך לתכלל את כל הדבר הענק הזה, ולעשות את הכל באמת באומץ, ביושרה, בנעימות, בעמידה שלך, כל כך הרבה תכונות שאני כל כך מעריכה. ומעל הכל אני חייבת להגיד, לאורך 4.5 שנים, רוב הזמן נפגשנו בתוך ישיבות, בתוך אופליינים, אונליינים. שיגעתי והטרפתי אותה כרגיל תמיד עם המוזיקה, עם הקריינות, זה נשמע לי ולא נשמע לי, עד הרגע האחרון, זה נשמע לי, זה לא נשמע לי. אבל אני חושבת שהזכות הכי גדולה שהייתה לי, זה התקופה של החודשים מאמצע השנה של זה, וזכיתי, וזו המילה מבחינתי, לנהל אותך באופן ישיר. ומעבר להיכרות עם אשת הברזל, אשת המקצוע, האחת והיחידה, התוודעתי לכל כך הרבה דברים אחרים לגבייך, שראיתי ניצנים שלהם, אבל לא למדתי ולא ראיתי אותם כל כך מקרוב, ולמדתי לאהוב כל כך את האישה שאת, את מי שאת. את בת מופלאה, את אחות נהדרת, את אימא מושלמת, ואת חברה כל כך טובה. ואת כל הדברים האלה את מחזיקה במי שאת. ונאמר פה רבות, את נשמה גדולה ואת נדיבה. אולי יהיו הרהורי חרטה או משהו? אולי אני הייתי צריכה לכתוב לך שיר. אולי זו הייתה הדרך הנכונה יותר. טוב, בקיצור, את כזה לב ענק. ואת מאירה כל חדר שאת נכנסת, וכל אדם שאת פוגשת. וזו זכות גדולה להיות לידך ולצידך, ולזכות בחיוך הזה, ובאור הזה שאת נותנת ומפיצה כאדם. היא לא משחררת אותך פשוט, מה? נראה לי שהיא קרובה לשביריים. למדתם אותי שצריך לחזור על כל דבר שיש פעמים, ואולי נתחילה. זה עובד. טוב, זה הפוגות קופיות, שאפשר יהיה להכיל את הדבר הזה. אני לא יודעת אם תרצי לחזור. אבל גם אני לא. אבל אני פה. תמיד, לעתיד, לעולם, כל מילה היא נכונה, בכל מובן שהוא. ואני יודעת שתצליחי בכל שתבחרי, הדבר שאני כן שמחה עבורך זה שאת הולכת למקום שיאפשר לך את האיזון שאת כל כך צריכה ומחפשת עבור רני שלך ועבור המשפחה שלך ועבור עצמך. ועברת פה, וואו, ימים כלילות, סופי שבוע, אין ספור של שעות פסיכיות וחודשים ושנים, ומגיע לך גם קצת רגע לעצור ולעשות בשביל עצמך ובשביל הבית, ואני מאחלת לך שזה אכן מה שיקרה. ותביאי את כל מה שאת יודעת, את כל מה שלמדת, את כל ארגז הכלים שהלך והשתכלל פה לצד התכונות שלך. את כל מה שכתבתי. תביאי אותם לצערי. אנחנו נעקוב אחרייך. כל הזמן, כל יום. אבל אני מאחלת לך המון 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 הצלחה. ונמצאת פה עמוק בפנים. וואו. טוב, אני ממש אנסה. ברגע שתמיד קשה לי, כי אני חיה מקשרים. אלה הדברים שמדליקים לי את האור בבוקר ומלווים אותי הביתה בערב. ומעבודה כידוע אני לא באמת נפרדת, לפעמים גם לא כשאני ישנה. אז 4 כמעט וחצי שנים בתנובה, להלן סיכום קצר. אני אגיד שתנובה היא מקום מיוחד במינו, לוקח זמן להבין אותו, להקל אותו, ולפעמים גם להסביר לחברים מה בעצם קורה פה. אבל כשזה קורה, מבינים שיש פה משהו אחר. מחייב, מאתגר ומרתק, כזה שהשמיים בו הם הגבול.
ולפעמים גם הגבול זז תוך כדי תנועה. אין כאן יום שגמרת בדמות, העומק, העניין, הרבדים, המותגים, הישיבות, הדיונים על הדיונים, כל אלה מייצרים למידה וצמיחה שלא הרבה מקומות מצליחים לספק. זה מאתגר, זה אינטנסיבי, זה לא תמיד פשוט, אבל זה גם ממלא, מפתח ומספק סט יכולות מרשים לחיים. הדינמיות של תנובה, השינויים התכופים וההתאמות היומיומיות מפתחים גמישות מחשבתית, שריר קבלת החלטות ויכולת להגיד, אוקיי, אז משנים כיוון בלי למצמץ יותר מדי. קשה? כן, קשה, אבל מתנה אמיתית לחיים. ואם פתחתי בזה שאני חיה מקשרים, אז לפני הכל זה אנשים. אני רוצה להגיד מילת תודה לאנשים שעשו איתי את הדרך ב4.5 שנים האחרונות. הדרך הזו כללה הרבה מעגלים שהתרחבו, קשרים שהתפתחו, העמיקו, התהדקו, וגם כאלה שגם אם ישנו צורה, ילכו איתי הלאה. הצוות המשובח שלי. סגי, רוני, ספיר ואל, תודה עליכם. באמת, אתם מקצוענים, מחויבים, חכמים ובעיקר בני אדם וחברים. זכיתי בכם אחד אחד. להנהלת השיווק המופלאה, חברי אמת, למדתי מכל אחד ואחד מכם יום יום. היה מעניין, מאתגר, ולא פעם מצחיק עד דמעות. אתם יחידה עילית, בלי כוכבית ובלי הסתייגויות. רבית לא פה, אבל רבית ומעיין. תודה שתמיד התחשבתם, הקשבתם והייתם שם לכל בקשה ועזרה. אוהבת אתכם, כל אחד בנפרד ואת הצמד שאתם. מיכל, הייתה לנו תקופה קצרה אבל מאוד משמעותית. בזמן שמותגים אחרים ממצבים מותגים בודדים אחת לשנים רבות במקרה הטוב, אנחנו הספקנו לשים על המסילה לפחות, אני כתבתי 3, ועוד כמה על האש, ב5 חודשים. תודה על הלמידה, ההקשבה והדרך, תהני ממנה, באמת. הראל, איפה הוא? כולם חשבו שהן מיוחדות. אני באמת הרגשתי. זה לא נכון. על הליווי המקצועי והביטחון שנתת לי, בעזרתך זכיתי בתואר בעלת הנכס. וענת, האמת שאין מספיק מילים. ההערכה שלי והאהבה שלי אלייך כל כך גדולה. ההיכרות איתך הוכיחה לי שיש חיה כזו שהיא גם לב ענק, אדם של אנשים, רואה ומקשיבה ומנגד פותחת, מובילה, מכריעה ודוחפת קדימה. את נכנסת לחדר עם רגישות אמיתית ויוצאת ממנו עם החלטות חדות שמזיזות ערים. ואני יודעת. את אישה מעוררת השראה והיכולת ללמוד ממך היא מתנה, לא פחות מזה. העיניים הטובות שראו אותי, האוזן הקשובה והלב הפתוח היו שם בכל פעם שהיה צריך. תודה. תודה על הדרך, על האנשים, על הצמיחה ועל תקופה שתלך איתי הרבה קדימה. כל מה שהייתם לאורך הדרך, על כל דלת שפתחתי ועל כל מילה טובה ועזרה וחברות והכל מהכל. תודה רבה. בהצלחה השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב ותמיד יהיה לי רק טוב. שומע מרחם עליי ותמיד עונה לי